מילה של גבר, ריקוד מעגל, מתחילים ברגל ימין, פתח, סכל, צעדה תימנית בימין, שלושה, שתיים, שלוש, ימין לפנים ולאחור, כתף שמאל למרכז מעגל, רגל שמאל שלנו פנויה, אנחנו נכנסים פנימה, פתח, שתיים, צעדה תימנית בשמאל, סיבוב ולהתקדם, שמאל, ימין, שמאל. אנחנו נכנסים פנימה למרכז מעגל ברגל ימין, יש לנו ימין, מסכלת, לאחור צעדה תימנית, אותו דבר בשמאל, שמאל. שתיים, זה תוך כדי התקדמות אל המרכז. אנחנו נסוגים באלכסון, שתיים, שלוש, בשמאל, שתיים, שלוש, צעדה תימנית בימין, והכל מההתחלה. פתח, שתיים, שלוש, ארבע. מתקדמים, ימין והופ. פנימה, שתיים, צעדה תימנית בשמאל, סיבוב ומתקדמים, עכשיו למרכז. יש לנו ימין, שמאל, צעדה תימנית לאחור, שמאל, ימין, עכשיו נסוגים. אחת, שתיים, צעדה תימנית. אנחנו עוברים לחלק השני של הריקוד, לפזמון למעשה. אנחנו מתחילים אותו נורא לאט. יש לנו ימין, שמאל, ימין, הכנה. אוקיי? אחת ושתיים ושלוש ארבע. סיבוב שתיים שלוש, לאט לאט. תוך כדי התקדמות על הקו. עוד הפעם, אני מחבר רק את המשפט הזה. פתח, סכל, שלוש ארבע. סיבוב שתיים שלוש, שני צעדים. פנימה משקל וחוזרים צעדה תימנית בשמאל, אוקיי? אנחנו סיימנו ששמאל הייתה פנויה, אנחנו מבצעים משקל אל מרכז מעגל. משקל, שתיים, צעדה בשמאל, פנימה למרכז, החוצה יוצאים. וכל החלק הזה יחזור שוב. פתח, סכל, שלוש, ארבע. סיבוב, שתיים, שלוש, לאט, לאט, למרכז. שתיים, צעדה תימנית, פנימה ידיים עולות, החוצה שתיים, שלוש. סיום הריקוד, נכנסים אל המרכז מעגל. יש לנו ימין, שמאל, כפוף ויוצאים. שמאל, ימין, כפוף וחוזרים. משקל שתיים פונים, צעדה תימנית, וכל הריקוד יתחיל מההתחלה. מילה של גבר. פתאום אני מוצא עצמי בבית בשביל המתפתל אל שער ברזל ריחות התבלינים בעץ הזית עוקבים אחרי כל מקום כמו צל פתאום אני עומד בשעריך רוצה להיכנס אבל רק מי כל הדרך חשבתי רק עלייך האם תוכלי אותי כך לקבל היכן שלא תהי אני שלך מילה של גבר שלא תשכח אביא לך את השמש של הקיץ וגם אביא לך את רוחות הסתיו פתחי לי את הלב פתחי לי את הבית את הכנסת
נשארה.